גדעון סער, יו"ר מפלגת תקווה חדשה, שלום לך. שלום צהריים טובים בסם. הכל בסדר? מצוין, ברוך השם. מה קורה עם העניין של נפתלי בנט? אתם עוד מדברים אחד מותח ביקורת על השני? תראה, לצערי, בנט בישורת האחרונה בחר פעם נוספת ליפול לזרועותיו של נתניהו. במקום להצטרף למחנה השינוי. אבל אני מקווה שלנתניהו לא יהיו 61 מנדטים ויהיה ניתן בסופו של דבר לצרף אותו לקואליציה של שינוי. בכל מקרה מצער שהוא הפיץ דיסאינפורמציה מסוימת בין עיתונאים, כנראה מתוך לחץ, אבל... לחץ של מה גדעון, גדעון? לחץ של מה גדעון? לחץ של מה? למה הוא לחוץ? לחוץ ממה? תראה, בנט, בנט, בנט כבר פעם אחת היה מתחת לאחוז החסימה. הוא מכיר את ההרגשה הזאת, וכרגע הוא בירידה תלולה פעם נוספת. והדבר הזה משפיע על ההתנהלות שלו לצערי. גדעון, הנושא הזה מעניין את המגזר הערבי, אבל למגזר הערבי יש נושאים ובעיות נוספות יותר חמורות. העניין של הפשיעה והאלימות במגזר הערבי, ולך יש דעה וגרסה מסוימת איך לטפל בעניין הזה, מה אתה אומר? נכון, קודם כל חוסר האונים של הממשלה בתחום הזה הוא מדהים, הרי אנחנו תוך תקופה קצרה. של כמה שנים, הוכפל מספר הנרצחים במגזר הערבי, רק בשנה שעברה היה 113 נרצחים, והנתונים לשנה הזאת בקצב אפילו יותר מבהיל. וצריך כרגע לנקוט במהלך אמיתי, אגרסיבי, נגד אותן כנופיות פשע שמקיימות טרור חברתי במגזר הערבי. והדבר הזה ניתן ללכת עם תוכנית מגובשת, שאני הצגתי אותה, אבל גם עם עירוב גורמים שבעבר אה, אה, ובהווה לא השתמשו ביכולות שלהם. אני בעד להשתמש גם ביכולות של שבק ושל המועצה לביטחון לאומי כדי לתכלל מערכה חזקה נגד כנופיות הפשע במגזר הערבי כמו שעושים נגד ארגון טרור. ואני אומר לך, אפשר לעשות מהלכים, אפשר להכריז מלחמה על ארגוני הפשע בחברה הערבית, אפשר לאסוף את הנשק הבלתי חוקי עד סוף שנת 2021, אפשר להטיל ענישה כבדה וחמורה על מי שמחזיק ועל מי שסוחר בנשק בלתי חוקי, וזאת הדרך האמיתית להתמודד עם התופעה הקשה הזאת שהפכה את החיים שקודם כל של אזרחי ישראל הערבים לסיוט. ומה עושה הממשלה? שום דבר, כלום. אבו יאיר מגיע לפני הבחירות למגזר הערבי, אבל הכוח בידיו לשנות את המציאות והוא לא משנה אותה. במה שונה התוכנית שלך מהתוכנית שהציג ראש הממשלה גדעון? איזה, איזה תוכנית יש של... להם? אין להם שום תוכנית. הם לא משתמשים באמצעים שיש בידי המדינה. תשמע, זאת מדינה מאוד חזקה, ישראל. אם היא יכולה לפעול באיראן ובסודאן ובסוריה... תאמין לי שיכולה לעשות גם סדר, חוק וסדר בכל חלקי המדינה, זה רק עניין של החלטה. אני לא רואה טיפול רציני בתופעת הנשק הבלתי חוקי. אני שואל אותך למה כשאני הבאתי לכנסת הצעת חוק לעונשי מינימום נגד מי שמחזיק או סוחר בנשק בלתי חוקי. הממשלה של נתניהו התנגדה ומנעה את החקיקה, אם הם כל כך רוצים לפעול. הם לא עושים שום דבר, ולא רק שהם לא עושים שום דבר, כאשר מישהו רוצה לעשות, הם בולמים אותו. לכן אין ברירה, זה חלק מהשינוי שאנחנו נעשה. אחת הסיבות שנתניהו צריך ללכת הביתה, להתמודד עם הבעיות האמיתיות של החברה הישראלית. שנתניהו לא מתמודד איתן ולא עוסק בהן. הוא יכול לבוא לפני הבחירות ולדבר עליהן, אבל הוא לא עוסק בהן באמת. האמת שאתה אמרת דברים שנאמרים הרבה בחברה הערבית, שאם מדינת ישראל החזקה יכולה להתמודד עם בעיות קשות, בינלאומיות וביטחוניות מהסבוכות שיש יש בעולם, והיא מטפלת בזה בהצלחה, איך זה שהיא לא יכולה לטפל בפשע, במעשי פשע ואלימות במגזר הערבי? ככה גם מדברים במגזר הערבי. שהיו משפחות פשע שפעלו בנתניה ורצו לטפל בהן, טיפלו בהן וניצחו את משפחות הפשע, אפשר לעשות את זה, סליחה, w. גם במגזר הערבי אפשר להתמודד עם משפחות הפשע, אפשר להתמודד עם כנופיות הפשע, זאת החלטת ממשלה לשים את הנושא הזה גבוה בסדר העדיפויות הלאומי ולנקוט באמצעים חריפים ביותר שנמצאים בידי המדינה. כן, אז אני אכיל את השאלה הבאה. אני שואל, למי אתה פונה, גדעון, בדברים שלך, במסרים שלך, לקהל הערבי? נדמה לי שחלק מהציבור הערבי זה... איפה אני מופיע עכשיו? אם אני מופיע בפאנט, אני מדבר עם הציבור הערבי. אכן כן, ואני רוצה להשלים את השאלה כי רואים אותך ערבים ובין הערבים שרואים אותך בין המגזרים שרואים אותך גם המגזר הדרוזי, הערבים הדרוזים השאלה אם אתה בונה על הדרוזים, יש לך משם מועמד שהוא סהר אסמאעיל, נכון? או אתה פונה לכל הערבים אני פונה לדרוזים, אני פונה למוסלמים, אני פונה לבדואים, אני פונה לנוצרים, אני פונה לצ'רקסים, אני פונה לכולם. אני גם הייתי בכל המקומות, הייתי בשפרעם והייתי בזרזיר והייתי בכסייפה והייתי ברהט והייתי במשולש בטייבה ובטירה ובכפר ברא ואני הודעתי אה, פת... כשהקמתי תקווה חדשה שזה בית פתוח לכל הישראלים, ואני מאמין שאנחנו עם האידיאולוגיה המקורית שהייתה לז'בוטינסקי ובגין של שוויון בין כל האזרחים, בזה אנחנו מאמינים ואנחנו אה, רוצים אה, לייצר עתיד משותף וחזון משותף לכל החברה הישראלית ולכן אנחנו מבקשים את האמון מכל המגזרים, אנחנו חושבים שכולם חלק מהחברה הישראלית ולכולם מגיע עתיד יותר טוב אבל גדעון, יש חוק לאום שגם הערבים, הערבים המוסלמים וה, וה, והנוצרים וגם הדרוזים לא אהבו, זה חוק הלאום. השאלה אם אתה יכול פה לתקן משהו, לעשות משהו לטובת המגזרים האלה. מה גם שכל אני, את, אני אני את, הזבר... המגזרים האלה הם מותחים ביקורת קשה על, על החוק הזה. אני הסברתי את העניין הזה ואני הגשתי, יחד עם חבר הכנסת צבי האוזר, הצעה לתיקון חוק יסוד כבוד האדם וחירותו על דרך עיגון עיקרון השוויון בתוך חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. חוק הלאום לא צריך לשנות אותו, הוא עוסק בזהותה של המדינה. אבל אם עולה חשש, לדעתי מוגזם, אבל אני מכבד את התחושות אנחנו מחויבים לשוויון ואם רוצים לעגן את עקרון השוויון אני בעד והגשתי הצעת חוק הזאת גם בכנסת היוצאת לעגן את עקרון השוויון בחוק יסוד כדי שהדבר הזה יהיה ברור שאנחנו מאמינים כן זאת מדינה יהודית אבל מקיימת שוויון אזרחי מלא לכל האזרחים ללא הבדלי דת ללא הבדל עדה או גזע לנו זאת מחויבות יסודית ואנחנו נשמור על המשטר הדמוקרטי שלנו ועל השוויון שלנו בצורה נחושה. זה חלק מהדרך של תקווה חדשה. איך אתה רואה את הכוחות הפוליטיים עכשיו בחברה הישראלית כולה? ראש הממשלה, נדמה שהוא התקדם משהו בימים האחרונים או שאתה רואה את זה בצורה אחרת? התקדם לאן? כאילו הוא השתפר, מצבו השתפר, יותר קרובים לשישים. תראה, גם ברגע זה אין לנתניהו שישים 61. יש תעשייה שלמה שנועדה ליצור רושם כאילו נתניהו כבר ניצח ולייאש את כל מי שרוצה שינוי בחברה הישראלית. אבל זה לא נכון, נתניהו עוד לא ניצח. ואם הציבור שרוצה שינוי, שהוא רוב הישראלים, ילך לקלפי מחר ויצביע, ואני קורא לו להצביע לתקווה חדשה, כי רק תקווה חדשה חזקה תוכל להקים ממשלה אלטרנטיבית לנתניהו, אם לנתניהו לא יהיו 61. אם אנחנו נעשה את זה, יהיה שינוי מחר, והשינוי בשלטון יהיה רק הדבר הראשון שנעשה. אחר כך אנחנו נעשה שינוי בשיח בין קבוצות באוכלוסייה, בין האזרחים, בין יריבים פוליטיים, כבוד. בין כל האנשים בחברה, שינוי בתחומי התוכן, שינוי בחינוך, אנחנו מאמינים שברהט ובהרצליה צריך להיות אותו דבר, צריכים לקבל את אותו שירות, אני מאמין שצריך לטפל בתופעה של קשישים בעוני, אני מאמין שצריך לדאוג לצעירים, את הצעירים בחברה הערבית צריך לחבר להייטק אני מאמין שצריך להחזיר את החוק והסדר לנגב, לגליל, למשולש, לדרום תל אביב וללוד. אני מאמין שצריך לשקם את הכלכלה ולחדש את הצמיחה. כל הדברים האלה יהיו אפשריים אם נוציא את ישראל מהמבוי הסתום שנתניהו תקע אותה, שכבר שנתיים אנחנו בארבע מערכות בחירות, עוסקים באינטרסים האישיים של נתניהו במקום בבעיות של אזרחי המדינה. ואתה חושב שהפעם הבחירות יוכרעו לטובת צד מסוים, גדעון? או שנצטרך ללכת <תשמע> לסיבוב חמישי? אני, אני אעשה את הכל שלא יהיה בחירות חמישיות, אבל אני לא רוצה להיות נביא. אצלנו אומרים שמאז חורבן הבית הנבואה ניתנה לטיפשים, אז אני לא נביא, אני עושה את המרב ואת כל המאמצים. עד למחר בעשר בלילה שיסגרו הקלפיות כדי לחזק את תקווה חדשה, כדי לנסות להביא לאזרחי ישראל שינוי שיביא למיצוי הפוטנציאל של המדינה הזאת וישרת את אזרחיה. שאלה אחרונה, האם אתה אופטימי בעניין הבחירה של המגזר הערבי, האם הערבים יבחרו במפלגה שלך תקווה חדשה? אני יכול רק לבקש מאזרחי ישראל הערבים. תנו לנו צ'אנס. אתם מכירים אותי שנים רבות עוד מהתקופה שהייתי שר חינוך ושר הפנים. אתם יודעים שנתתי יחס שוויוני ויותר משוויוני כי אני בניתי גני ילדים ובתי ספר במגזר הערבי בהיקפים אדירים כדי לנסות ולצמצם פערים היסטוריים שהיו. אני גם דאגתי לרשויות המקומיות במגזר הערבי גם כאשר היה צריך להגדיל את שטחן כדי לאפשר להן להתפתח אני מכיר את המצוקות של המגזר הערבי, אני רוצה לטפל בהם, אני מכיר את בעיית התשתיות, אני מכיר את בעיית התכנון והבנייה. תנו לי את הכוח על מנת באמת לעשות עתיד טוב יותר לכולנו, כולל לאזרחי ישראל הערבים שהם חלק בלתי נפרד מהחברה הישראלית. גדעון סער, יו"ר מפלגת תקווה חדשה, תודה רבה ושיהיה בהצלחה. תודה לכם, תודה רבה בסם, תודה. thank <laughs> you